שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק מספר 4 של עריכת וידאו. היום נלמד מושגים בסיסיים של הסברה. הגדירו מטרה ברורה לפני שאתם מתחילים ליצור את הסרטון. חשוב להגדיר מה אתם רוצים להשיג איתו. האם אתם רוצים להעלות את המודעות לנושא מסוים? לשכנע אנשים לנקוט בפעולה? או פשוט לחנך את הצופים במשהו חדש? ברגע שתדעו מה המטרה שלכם, תוכלו להתאים את התוכן והסגנון של הסרטון בהתאם. אורך אנשים נוטים לאבד עניין בסרטונים ארוכים, אז חשוב לשמור על קיצור ולתמצת את המסר שלכם. השתדלו שהסרטון שלכם לא יעלה על 5 דקות, ואם אפשר, אפילו פחות. השתמשו בסיפור, אנשים מתחברים לסיפורים, אז השתמשו בסיפור כדי להעביר את המסר שלכם בצורה אטרקטיבית יותר. תוכלו להשתמש בסיפור אישי, בסיפור חדשותי, או אפילו באנימציה. השתמשו בעזרים ויזואליים חזקים, תמונות וסרטונים הם דרך מצוינת לתפוס את תשומת הלב של הצופים ולהעביר את המסר שלכם בצורה יעילה יותר. השתמשו בתמונות וסרטונים באיכות גבוהה, ותוודאו שהם רלוונטיים לנושא הסרטון. קריאה לפעולה בסוף הסרטון, ודאו שאתם קוראים לצופים לנקוט בפעולה כלשהי. זה יכול להיות לבקר באתר אינטרנט, לתרום למיזם, או פשוט ללמוד עוד על הנושא. בהצלחה!